בית שמש, הילולת רבי מאיר, בעל הנס הקדוש. ערב טוב לכולם, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שיש כאן מולי, ולנשים שמאחוריי הצנועות והיקרות שבאו להילולה הקדושה של האיש הקדוש רבי מאיר הקדוש, שהיום בעזרת השם ככה בשיעור קצר, ונשתדל לגעת בנקודה העיקרית, לפחות בנקודה אחת מתוך רבות, מי היה האיש הקדוש הזה שכולכם פה יושבים היום לסעודה בהילולה שלו, ונשים וגם גברים מדליקים היום נרות לכבוד רבי מאיר בעל הנס. אלא דרבי מאיר ענני, האלוקים של רבי מאיר יענני. ידוע שהקדוש ברוך הוא עונה לתפילותם של ישראל בזכות אלה שקיימו את תורת ישראל. שאנחנו אומרים אלה דרבי שמעון ענני, אלה דרבי מאיר ענני, אלה דרבי נחמן ענני, זה כי אלה הקדושים האלה הם שירתו והיו עבדים של הקדוש ברוך הוא. ומי שעבד את הקדוש ברוך הוא בימים הקשים ביותר, לא היה מוותר על שום יהודי, נלחם והיה לוחם למען הקדוש ברוך הוא, איש חיל אמיתי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם נפטר באחריתו מתוך חיל ועבדות להשם, ראוי הוא שדרכו יעלו כל התפילות אליי. לכן יש עניין בהשתתחות על קברי צדיקים. מה העניין? בן אדם רוצה להתפלל, יכול להתפלל גם בבית, בכל מקום, בכל מקום, אתה יכול לעשות תפילה להשם יתברך. אבל כשאתה מזכיר צדיק, אז אתה מה אומר לקדוש ברוך הוא? אבא, אני אין לי זכות, וכנראה שגם הקשר שלי איתך קצת נפגם לאחרונה, הבלוטוס שלי נותק איתך, והווייפיי שלי התקלקל לגמרי, ואני גם בלי אנטנות ובלי כלום, ואין לי קשר, אז מה אני מבקש אבא? אלה דרבי מאיר ענני, האלוקים של רבי מאיר תענה לי. אם לי אין זכות, רבי מאיר יש לו זכות, אז האלוקים של רבי מאיר, אבא תשמע אותי ובזכותו תענה לי. מי היה רבי מאיר בעל הנס? רבי מאיר בעל הנס, אומרת הגמרא, היה סופר סתם, היה סופר סתם קדוש, איש קודש קודשים, ירא שמיים בסתר כבגלוי. ובאמת אנחנו גם היום רואים שלא סתם היום ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, היום אנחנו גם ערב פסח שני. ואתם יודעים, יש רבותינו מספרים שיום אחד נכנס רב לישיבה ואמר לגבאי, אמר לו, אני רוצה לעשות מגבית. אמר לו, למה? אמר לו, מחר ערב שבת וגם פסח שני. אמר לו, בכבוד. עלה ואמר, רבותיי וגבירותיי, אהוביי, ידידיי ומכריי, מי ממכם רוצה לעשות מצווה גדולה והיא קמחא דפסחא? אמרו לו, קמחא דפסחא? פסח היה. אמר להם, כן, פסח היה לפני חודש, והיום זה גם פסח. אמר לו, אז איך קמחא דפסחא? אמר לו, כתוב פסח שני. פסח ראשון עושים קמחא דפסחא, פסח שני גם עושים. אמר לו, נראה לי אתה קצת מבלבל רבנו, יש הבדל בין פסח ראשון פסח שני. פסח ראשון אנחנו אוכלים מצות, פסח שני אוכלים חמץ. אמר לו, בדיוק זה העניין. מי שלא הספיק לעשות קמחא דפסחא, לתת בפסח למצות, יעשה קמחא דפסחא לחמץ. שגם את החמץ אוכלים בפסח שני. מפה אתה למד מי זה רבי מאיר בעל הנס. אם תסתכלו, ספר בן איש חי ורבי חיים פלאג'י, שתי קדושי עליון, הם מביאים שאילולת רבי מאיר זה בכלל בראש חודש טבת, זה לא י"ד באייר. ככה מביאים הבן איש חי הקדוש ורבי חיים פלאג'י.
אבל מנהג ישראל מנהגו. וכולם נהגו, וידוע שמה שמתקיים בארץ, למרות שביבי אמר, פלוני אמר, הרב פלוני אמר, בסופו של דבר אי אפשר להגיד בלי שהקדוש ברוך הוא נותן אישור להגיד. ועם ישראל חוגג את הילולת רבי מאיר, מתי? י' באייר, ערב פסח שני. למה? אז באמת, רובם דרבנן טוענים, למה? מתי ל"ג בעומר? מתי ל"ג בעומר? ביום שני בערב. רבי מאיר איפה קבור? טבריה. מטבריה עד מירון לרשב"י, ללכת הליכה ברגל בערך 3-4 ימים. אמרו, כל מי שיעלה מכל קצוות הארץ ויבוא למירון לרשב"י, יעצור אצל רבי מאיר בעל הנס. ואז קבעו שי"ד באייר יהיה יום ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, בדרך ללמד ג' בעומר הילולת רבי שמעון בר יוחאי התנא הקדוש. אמרו, וראוי זה רבי מאיר, שי"ד באייר פסח שני יהיה יומו של רבי מאיר. למה? כי פסח שני זה הזדמנות להוציא את החמץ מהלב. זה פסח שני, זה הזדמנות לעשות עוד מצווה, עוד חסד, עוד צדקה, עוד לעזור לאנשים. לא רק בקמחא דפסחא לפני פסח, גם בפסח שני זה הזדמנות מחודשת לעשות חסד עם עם ישראל. ומי היה רבי מאיר? מי היה רבי מאיר? וזה השיעור שלנו פה היום, קצת שנשכיל. מי זה היה הקודש קודשים הזה רבי מאיר? אומרת הגמרא, רבי מאיר בעל הנס. למה נקרא רבי מאיר בעל הנס? כי היה ידוע בניסים. וכולם חושבים ניסים, מופתים, לא. לא, מי זה רבי מאיר בעל הנס? למה התקיימו לדיון? למה עשה ניסים? היום סיפרו לי שבחורה 17 שנה חיה עם גוי. 17 שנה חיה עם מוסלמי. 17 שנה, מסכנה. עשתה הפלה ממנו, ויש לה גם ילדה בת 17 ממנו. מסכנה. יש שבוי בעזה, ויש שבויה עם עזתי בארץ. והיא מסכנה שבויה עם הגוי. היא באה לאיזה רב בנתיבות, אחד שיעני רב של הסלברטאים. יעני כל סלברטי בא להצטלם איתו ולהגיד שהוא הציע לו וייעץ לו וייעוץ לגוץ לי. והיא אומרת לו, איך אני אשתחרר מהמוסלמי? אני רוצה, אני חוזרת בתשובה מאיזה רב, חזק אותי, אוהבת אותו מאוד, אני רוצה להשתחרר מהמוסלמים. הוא אלים כלפיי וזה כלפיי, ואני מבינה שאני, אם אני אפטר מחר מן העולם ונפטרתי שהייתי עם מוסלמים, לא משנה מוסלמי, אנחנו מכבדים אותם. רבי מאיר כיבד את כל העולם, לא היה בריאה שלא כיבד. אבל מתי מכבדים אותנו? שאנחנו מכבדים את עצמנו. שיהודי הולך עם גויה, ולא משנה מאיזה עדה היא, הוא לא מכבד את היהדות שלו, הוא מזלזל ביהדות שלו. גם ככה אנחנו 0.0 משהו בעולם, אנחנו עוד מתערבבים איתם? גם ככה אנחנו מעט בעולם, אלה כמו חולות וכוכבים, יש אותם מיליונים, מיליארדים. ואנחנו, יש אותנו כמו יעלומים, קצת. עד שאתה מוצא יעלום, רוצחים 40 איש בדרך. מעט. אנחנו לא אסור להתערבב איתם. הלכה, אמרה, אני רוצה לחזור בתשובה, למה? אומרת הגמרא. אומרים רבותינו במדרש, מי שנפטר מן העולם והיה חטא עם נוכרי בידו, יעני מי שהייתה עם גוי, או הוא היה עם גוי ונפטר, אין לו חלק באלוקי ישראל. הקדוש ברוך הוא קורט אותו מהקשר לעם ישראל. אז היא הייתה אצל הרב ההוא המשרוקיתי בנתיבותי, והוא אמר לה, תקשיבי, אם תחתמי פה על הוראת קבע, אני אציל אותך, אל תדאגי. חתמה, לא, עזר, חזרה, אמר לה, טוב, החלטתי שאחרי שעשינו את מה שעשינו מקודם, הבית שלך לא טוב, תעברי בית, יהיה לך שם יותר טוב. רבי מאיר לא היה ככה העצות שלו. רבי מאיר היה אומר, את רוצה להשתחרר ממנו, תברחי ממנו, כמו לברוח מן האש. ותחזרי בתשובה שמא לא תקומי מחר בבוקר. רבי מאיר היה אומר, תחזרי בתשובה, שובי אל הקדוש ברוך הוא, לכי תעמדי בפינה, תגידי, אבא, אני מצטערת, איך עשיתי את זה? איך הייתי מסוגלת ללכת אם לא יהודי? אבא, אני מצטערת, אבא, תמחל לי, אבא, אני בוכה, בכי. זה אומר רבי מאיר, זה מה שביקשתי מכולם.
הייתי אומר, לא משנה, ככה היה רבי מאיר, לא משנה מה עשית, יש לך פסח שני. יש לך הזדמנות שנייה. למה אני בפסח שני? כי אני כל החיים שלי הייתי אומר ליהודים, יש לכם עוד הזדמנות. רב, הנה, אני קליפה, איזה שטויות עשיתי, מה זה מוסלמי, אני הייתי גר רבה, איזה רבה, מה ש... נכון, עשית, מצטערת? כן, אבל לא, הקדוש ברוך הוא שונא אותי, חס ושלום, אבא שבשמיים מטורף עלייך. אתם לא ראיתם, אני ראיתי לפני כמה שנים, אבא שהבת שלו חזרה אחרי 6-7 שנים עם גוי. אני זוכר, אנחנו הבאנו אותה, הוא לא רצה לקבל אותה, יש לי את זה בכמה שיעורים שלי, אמר לי, אני כבר קראתי עליה רבנו, אני עשיתי קריאה על הבת הזאת, היא כבר לא קיימת. אני נשארו לי 4 בנות חוץ, היא לא קיימת. אני אין לי 5, יש לי 4, היא לא קיימת. אמרתי לו, קבל אותה, היא חוזרת בה, מי ששמע את זה? אני לא אשכח את החיבוק שלו, דמעות, בסרט טורקי אין דמעות כאלה, וזה סרט מציאותי. למה? אומר רבי מאיר, לכל אחד מגיע הזדמנות. לכל אחד יש פסח שני. רגע, אם נפלת 1,000 פעם, הקדוש ברוך הוא מחכה לפעם אחת רק שתחזור אליו. זה היה רבי מאיר. מה לא היה עושה למען? איך כותבת הגמרא בירושלמי מסכת סוטה? אומרת הגמרא שיום אחד רבי מאיר דורש בערב שבת. יום שישי בערב, לפני הקידוש דורש דרשה. והייתה לו תלמידה, מה זה תלמידה אחת, מעריצה, לא זזה מהדיבור של רבי מאיר. זאתי כל מה רבי מאיר אומר, קודש קודשים, כאילו הקדוש ברוך הוא אמר. והיא באה לשם, ורבי מאיר העריך, דיבר, נתן בראש. והיא מסכנה, באה באיחור חצי שעה הביתה. היא דופקת בדלת, בעלה אומר לה, מה את רוצה? תפתח את הדלת, הגעתי, נשמה, אין לה להיכנס, לכי. מה זה לכי? אני בא, אני הייתי בדרשה של רבי מאיר. אמר ואותו רבי מאיר ישלם. אמר, על מה ישלם? מה הוצאה? שאת איחרת הביתה ולא הגעת בזמן. אמרה, לא תכניס אותי הביתה, בעלי. אמר, שום בעלי, אם את לא תלכי לאותו רבי מאיר שבגללו איחרת, ולא תרקי לו לתוך הפנים שלו, את לא נכנסת הביתה. אומרת, אני רק לרבי מאיר הרב שלנו, אני רק לו. אמר, זה שגרם לך לאחר, הוא זה שיקבל מחיריקה, לא אחר. אומרת הגמרא בירושלמי, באותו רגע נכנס לרבי מאיר רוח הקודש, וחיפש את אותה אישה מסכנה שלא יוכל להיכנס הביתה. והתחיל לצעוק ברחוב, יש לי כאבים בעיניים. ואמר לי, מורי ורבי, שצריך, אני צריך רוק של אישה. ולפתע ראה אישה על הרצפה בוכה, אמר לה, סליחה, למה את בוכיה? אומרת, ובעלי לא הרשה לי להיכנס הביתה בגללך, האשים אותך. אמר לצדיקה, אני חייב מכתובה, הייתי אצל הרופא עכשיו, איך שחזרתי מהדרשה שלי, אומרת, הייתי בדרשה, אומר, איך שחזרתי, באתי לקדש, לא ראיתי את הכוס של היין, לא יודע, פתאום שחור, תעשי לי טובה, אני מתחנן אלייך. אמר לי, רק יריקה של אישה תעזור לי, את יכולה לירוק לי בעין? אמרה לו, מה? כן. אומרת, הגמרא ירקה לו בתוך העין. אמר לה, אחותי הצדיקה, יריקה אחת לא מספקת את העין שלי, אני צריך עוד יריקה. ואומרת הגמרא, 7 פעמים ירקה לו בעין. באה לדלת של בעלה, אמרה לו, תפתח לי בבקשה. בטח שאני אפתח לך, שמעתי שירק, כולם מדברים שירקת לו. כולם מדברים שנתת לו יריקה. אמרה לו, ויריקה אחת נתתי לו. אתה ביקשת יריקה, הבאתי לו 7 יריקות, הבאתי לו. אמרו לו, משבשב רבנו, למה ככה, המשמשים בקודש, למה ככה? היינו מטפלים בו, היינו מכניסים אותה הביתה בלי היריקות. אמר לו, מה זה לך שלום, הקדוש ברוך הוא מוכן, שימחק שמו, מה אתה, אני, מי אני? בשביל שלום בית לא שווה להתבזות. זה היה רבי מאיר. אני אתן הזדמנות שנייה לכל יהודי, אני אסביר לו. ואומרת הגמרא, וזכה למה שלא זכו רבים אנשים, שניסה לתת הזדמנות שנייה למי? לא לבחורה, לא לתלמיד. אומרת הגמרא, בחגיגה ט"ו, נתן הזדמנות שנייה, בירושלמי זה י"ד, נתן הזדמנות שנייה, התחנן למי שיחזור בתשובה, לא אחר מאשר רבו. זה היה רבי מאיר.
תלמיד שלי, רב שלי, דודה שלי, דוד שלי, אח שלי, זר לי, רחוק לי. אני רוצה שתדעו, יש פסח שני בחיים. לכולם יש הזדמנות שנייה בחיים. מה שלא הספקת אתמול ופספסת אתמול, אתה יכול לעשות עדיין היום. זה פסח שני. אומרים רבותינו, זה רבי מאיר. רבי מאיר היה קודש קודשים בשמות. ואומרת הגמרא, מה היה שמו של רבי מאיר? נהוראי. נהוראי. למה נהוראי? היה קדוש. למה מאיר? שהיה מאיר לכולם את הדרך לבורא עולם. אתה רוצה שאני אכיר לך את השם? אני אתן לך, אתה נמצא בחושך? אני אביא לך אור. איך אני אכיר לך את הקדוש ברוך הוא? אני אראה לך כמה גדול השם בעולם, כמה הוא מחכה לכולם. זה רבי מאיר. לא, רבי מאיר, אני קליפה, קליפה מקלף אותך. בוא, השם רוצה אותך. לא, איזה, אתה יודע איזה עבירות עשיתי? כל התורה עברתי, שרפתי גם ספר. השם רוצה אותך. רבי מאיר, לא, מה זה, אני פסח הייתי אוכל ג'וקים. אני כיפור שבשבת הייתי אוכל עטלפים בסין. השם רוצה אותך. לא, רבנו, אני בחושך. יפה, אני מאיר, אני באתי לפה להעיר לך את החיים, השם רוצה אותך. אבל רבנו, אני כבר 60 שנה חוטה, 80 שנה, תרתי 120, נשאר לך עוד שנייה, תשוב בתשובה. כן, כן, זה רבי מאיר. פסח שני. ואומרים רבותינו, מה מעלתו של רבי מאיר? שהיה כפסח שני. אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה את המפספסים. רוצה את אלה שפספס, את אלה שהתפספס לו. כיתה טיפולית. אני, השם לא רוצה אותי, לא אוהב אותי. אני, רבי מאיר, השם לא רוצה אותי. השם לא רואה, השם מתה עליך. דווקא אולי שאתה אומר את זה, הוא רוצה אותך יותר. לא, רבי מאיר, איזה חטאים עשיתי עם אשת. לא, זו הייתי עם אשת. פשוט אספר לך. תשובה. תשובה, תשובה. השם רוצה אותך, השם רוצה. לא, רבנו, מה, פירקתי. פירקת, אתה רוצה לפרק עוד? לא, אני הפסקתי. ברוך השם, עכשיו תעשה תשובה. מה, השם יקבל אותך? איזה יקבל אותך? איזה פסח שני, מה זה? לא עשתה קמחא דפסחא? לא, עכשיו תעשה. אבל רבנו, בהזדמנות שלי יודע, אז שעושים, היה מחמה, היה מצה, אי אפשר שם מצה. מצה שם, זה המוציא, עכשיו מצה פה זה מזונות, אמרנו יפה. אבל זה אותה מצה. עכשיו ברך, תעשה. מה, רבנו, אמרנו, מה זה באת בבית? פסח שני. אומרת הגמרא, וזה היה רבי מאיר. היה לו רב, קראו אותו אלישע בן אבויה. הגמרא אומרת, ארבעה לו לפרדס. הגדול שבכולם היה אלישע בן אבויה. ואיך קראו לו שהוא יצא משם? אחר. למה אחר? אומרת הגמרא, קיצץ בנטיות. כפר בתורה. ביום אחד רבי מאיר דורש דרשה בשבת, ובחוץ עומד על הסוס, בשבת, הרב שלו. אתה מתאר לעצמך? דע לך. אני הבאתי את זה איזה פעמיים בכל החיים שלי, את התקצירים האלה, בשיעור שלם, על אלישע בן אבויה. אני לא חושב שיש סיפור יותר כואב בתורה מאלישע בן אבויה. אני אומר לכם, מי שקורא את סיפור אלישע בן אבויה, עם המפרשים, עם המהרש"א, ועם כל המפרשים שיש על התורה, אני אומר לכם, אי אפשר לקרוא סיפור אלישע ולא לבכות. אני אומר לכם, אני אומר לכם את זה בתור אחד שבתור חילוני שמעתי עליו, בתור חוזר בתשובה שמעתי עליו, בתור אחד שחוזר בתשובה עדיין שומע עליו, קורא עליו ואומר לכם, בא לי לבכות. הרב של רבי מאיר, בעל הנס, חזר בשאלה. כולם ויתרו עליו, כולם אמרו קליפה. איך כתוב? קליפה, קליפה, אבל קליפתו זורק, תוכו אוכל, זה רבי מאיר. אתם אומרים שהוא קליפה, אבל התוכו שלו טוב היה. אני לא מוותר עליו. מה זה כפר? מה קרה לך? זה גידל קוקו. זה הלך לפרוצה בשבת. כתב לעצמו, אמר למי, אני רבי מאיר. אני כלום, אני לא מבין, אני כותב לך. אסור לכתוב בשבת. מותר לרחוב בשבת ועוד לבוא אלייך. אני אלישע, אני אחר. אמר רבי מאיר, רבי ומורי זה, ולא מוותר אני עליו. אני לא מוותר עליו.
למה? למה אתה? זה כפר בעיקר, זה קיצץ בנטיות, זה גזם את העץ, הוציא אותו מהשורש, אי אפשר כלום. אומר לו, לא, לא, קיצץ בנטיות. לא מהשורש הוא עקור, לא. השורש קיים, הגזע קיים. נכון, קיצצו. יש לי תקווה שייצאו ענפים חדשים. יש לו פסח שני זה. אבל הרב, תשמע, אני 30 שנה הייתי, איפה לא הייתי, בפורום, בזה, פה, באנגר, בשמנגן. נכון. צודק, אבל לפי מה שאתה מספר, אני השם ירחם עליי, אין לי צ'אנס. אפילו חיש גד יש להם צ'אנס, אני יודע, גם לך, יש לך פסח שני, זה חביב. פספסת? איבדת? טעית, כשלת, נפלת, חטאת, אבית, פשעת? יש פסח שני. השם רוצה אותך. מה את השטויות שלך? אומרת הגמרא, עד איפה? עד איפה רבי מאיר נלחם? יוצא לרב שלו, אומר לרב שלו, רבנו, רבי אלישע, בוא כנס לבית כנסת, תדרוש אתה, אני אשב ישמע. אמר לו, חס ושלום, אני כבר לא אלישע, אני כבר אחר, אני. התחיל ללכת, רוכב על הסוס, ורבי מאיר הולך לידו. מדברים דברי תורה, פלפלים. אומר לו, רבי מאיר, עצור. מה קרה? אמר לו, עד כאן תחום שבת. שהלכנו אני ואתה, ספרתי עד איפה תחום שבת. אני מחלל, שלא תחלל אתה. אמר לו, תאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. תחזור בתשובה. אמר לו, לא, אתה לא יודע שאחרי הפרגות צעקה לי, כולם יכולים לשוב. שובו בנים שובבים חוץ מאחר. לכולם יש תשובה, רבי מאיר, רק לי אין תשובה. אמר לו, מי אמר לך? אומר, רבת כל מיני שמיים. אמר לו, שטויות. יש ספר נקרא ראשית חוכמה. מכירים את הספר? רבי אליהו דוידש. זה תלמידו של התומר דבורה הקדוש, בעל הספר תומר דבורה אלימה, ועוד הרבה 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 שיעור קומה, ועוד הרבה ספרים, זה קוראים אותו הרמק הקדוש, רבי משה קורדברו. רבי משה קורדברו היה מרבותיו של רבי אליהו דוידש. ורבי אליהו דוידש זה קודש קודשים, הוא כותב בראשית חוכמה. כל מה שיאמר לך בעל הבית עשה, הכל תעשה. חוץ מדבר אחד. אם יאמר לך צא, אל תצא. כל מה שאומר לך הקדוש ברוך הוא, תעשה. אבל אם אמר לך אבא, צא, אל תצא. כל מה אומר לך השם, שמע. אבל אומר לך הקדוש ברוך הוא, פלוני, אני יותר לא רוצה אותך, אתה מגעיל אותי. אל תאמין, זה לא הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. בואו, שנבין למטאפורה הרבנית סימה, עכשיו אבא שבשמיים בא וצועק, ויודעים שזה ברור עולם, אתה לא אין לך ספקות. אתה שומע שופרות, אתה שומע כל מיני שמיים, זה לא מהמרפסת. זה לא עם רמקול, לא מגפון. ואומר לך הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. יוחנן, שלום זה בורא עולם. שלום אבא. אני מצווה עליך לעשות כל מה שעולה על רוחך מלבד דבר אחד. שלא תעיז לבוא לבית כנסת ולחזור בתשובה שבאת. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר ראשית חוכמה, תקשיב לבורא עולם, תאזין לבורא עולם, תאהב את בורא עולם, ותגיד לו, אבא, לא יעזור, אני בא אליך. כל מה שאומר לך בעל הבית, תעשה, מלבד צא, אל תצא. פה ביצר הכי גדול. איזה קליפה אתה, כמה שטויות עשית, כמה עבירות עברת, איך ציירת את בורא עולם? איך הלכת? איפה הלכת? מה עשית? כמה חטאת? איזה בושות עשית לעדה? איזה בושות עשית לזה היהדות שלך? איזה בושות? איך בורא עולם רוצה אותך? את בושה ואת בושה מהלכת על שתיים, את קליפת השום. אבל תזכרי, בורא עולם, גם אם יגיד לך אני לא רוצה אותך, הוא מת עלייך, הוא רוצה אותך. ולא עוזר. רבי מאיר בא בוכה לו, אומר לו, רבי אלישע, אומר לו שום רבי אלישע, אני קליפה, אני איזה רבי אלישע, אומר לו, תחזור בתשובה. בוכה לו, תלמיד בוכה לרב, אומר לו, אני מתחנן אליך, תחזור בתשובה, מה ששמעת לא נכון. אמר לו, עזוב, אני שמעתי באוזניים שלי.
מפה המדרש לומד שמי ששומע שירי אגבים ומטמא את האוזניים שלו, הוא ישמע רק בשורות רעות, גם שהן טובות הן יהיו רעות. מפה המדרש אומר, מה היה אלישע בן אבויה יוצא לו מהכיסים? שירי אגבים וספרי מינות. הוא היה מוציא מהכיס שלו שירים של אל תלכי לי, אני מת עלייך, החיים שלי הם סמרטוטים בלעדייך. אומרת הגמרא, אוזניים שלו השתגעו, נטמעו, נהיה טמא באוזניים. למה? שמע שירי אגבים. בזמן שדוד היה שר מזמור לדוד, אדוני רואינו איך שר, בנעוד דשא ירביצני, על ממלכות ינעלני. אלישע בן אבויה שומע, אל תלכי, אל תלכי לי. אומרת הגמרא, גם כששמע מה שמע, האגבים השמיעו לו דבר אחר. תראו עד איזה, עד איפה. ואז אומרת הגמרא, מה אמר תלמיד לרבו, רבי ומורי אתה, ולא אתן שחייך יהיו חיי אלה. אני לא אתן שתחיה ככה. אתה לימדת אותי תורה, אתה חושב שאני אהיה בן תורה ואתה תהיה חוזר מחס שלום רבנו, כפר נתחנן. אמר לו, והקדוש ברוך הוא את כולם רוצה, ולי אמר זה. רבותיי, לסיום השיעור, שתבינו בכלל מי זה ככה רבי מאיר בעל הנס. הגמרא במסכת גיטין דף נון זין מביאה מי היה רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס בעצמו הוא לא משורש היהדות. רבי מאיר לא היה יהודי. רבי מאיר בשורש שלו לא היה יהודי. מי היה רבי מאיר? היה בן גרים. הסבא של הסבא שלו היו קוראים אותו, מי היו קוראים אותו? נירון קיסר. נירון קיסר יום אחד זרק חצים, אומרת הגמרא, העיף חצים. העיף חצים לירושלים, לאשקלון, זה כמו בעזה, מעיפים, לא משנה איפה, צבע אדום, צבע ירוק, העיקר ייפול על מישהו. מעיף חצים. ומה ראה נירון הקיסר? אומרת הגמרא, מה ראה? ראה שכל החצים מסתובבים ונופלים דווקא בירושלים. אמר, מה זה? אני זורק לאשקלון? עושה פרסה ירושלים. אני זורק עכשיו לגדרה? עושה פרסה ירושלים. אני זורק לחולון? עושה פרסה ירושלים. מה זה? אמר לילד אחד קטן, בן תורה עם פאות, אתה יודע, יש אמורים פאות, משתגע. הוא ראה פאות, אמר לו, בוא צדיק שלי. אומרת הגמרא, תינוקות של בית רבן, ילדים שלומדים בבית ספר, בחיידר, לומדים בישיבות, לומדים, קוראים קריאת שמה, השתבח שמו, קודשי קודשים, ילדים, תינוקות של בית רבן, כל השמירה שיש בעולם זה הם. אומרת הגמרא, גוי, נירון קיסר, קורא לילד הזה עם הפאות, אומר לו, בוא רגע. אומר לו, תגיד לי, ראית מה קרה לי? אומר לו, מה? אומר, זרקתי חצים על כל הארץ, וכולם נפלו בירושלים. אמר לו, אתה יכול להגיד לי למה זה ככה? ואומרת הגמרא, שילד קטן בן תורה אומר איזה פסוק, זה כמו נבואה. ואמר לו אותו ילד, ונתתי נקמתי באדום, ביד עמי ישראל. נירון קיסר מה הבין? שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא בכולם נותן. בכולם נותן. בכולם הקדוש ברוך הוא בסוף נוקם. נוקם ונוקם, אל נקמות השם. נבעל חזר בתשובה, התגייר. אומרת הגמרא, רבי מאיר מה עשה? אמר, סבא של סבא שלי היה נירון קיסר. הוא כדי להציל את סבא שלי, כדי איך סבא שלי ניצל? הוא הלך לילדים, תינוקות של בית רבן. ובזכות זה קיבל נבואה, הבין את הנבואה, חזר בתשובה, התקייר. אמר, מה אני אעשה? אני אקח גם אני את הרב שלי לתינוקות של בית רבן. בואו תשמעו את הסוף. שתבינו מה זה קדושה.
אמר לו, רבי ומורי אתה אלישע, בואו נלך אני ואתה לבית המדרש לתינוקות של בית רבן, ולא נשאל את הגדולים, את הזקנים החכמים, נשאל את הקטנים שמפיהם פסוקים ונבואות יוצאים. אמר לו, אתה יודע מה, אני מוכן, בוא. ואומרת הגמרא, נכנס לבית המדרש ואמר רבי מאיר לתינוק של בית רבן, בוא תינוק שלי, בוא תגיד לי פסוק. אמר לו, אמר לו פסוק צדיק, אתה רואה, אני באתי פה עם הרב שלי, אנחנו רוצים לשמוע מה אתה אומר לרב שלי, תן לו פסוק. אמר לו רבי אלישע, לפני שהוא אומר פסוק תזכור, מה שהוא אומר זה עליך, נבואה, נבואה. והילד פותח את הפה ומה אומר? הן שלום לרשעים, אמר השם. אלישע מסתכל ואומר, אתה רואה? הן שלום, אני רשע, השם כבר רוצה אותי. אתה לא רואה, אתה לא רואה, את ילד, אמרת נבואה, אני מסכם, באתי, הוא לא רוצה אותי. אתה מבין למה הוא לא אמר לי שלום? אתה מבין למה בחוץ אין לי שלום? אתה מבין למה אין לי שלום שזה שם השם? כי אין שלום לרשעים, אני רשע, רד ממני. אמר לו רבי מאיר, אני מאיר, אני מאיר, אני אלך איתך עד הסוף, אני מאיר לפי השם שלי. נאוריי אני. קרא לילד אחר, אמר לו, בוא צדיק שלי, אתה בוא תינוק של בית רבן, בוא. ותגיד למורי ורבי פסוק, מה הוא? אמר הילד השני, אמר, כי אם תחפשי בן עבד רבי לך, נחתם עוונך לפני הקדוש ברוך הוא. אם תחפשי בין היתר, אם תחבס אותי על אלישע, תמיד מה אומר לך, תמיד מה אמר, אמר לו רבי מאיר, תמיד מה אומר, אם תחבס אותי ותיקח אותי ותשים אותי בתוך מכונת כביסה ותעלה אותי באשן ותרצה לנקות אותי ולתאר אותי, לא תוכל, אני מלוכלך. הנה הוא אמר פסוק. אמר לו רבי מאיר, טוב, הבית מדרש הזה לא פה, עזוב, לא הלך לנו, בוא נלך מדרש אחר. אומרת הגמרא, הלכו לעוד בית מדרש וקראו לתינוק של בית רבן ואמר לו, ואת שעדות מה תעשי כי דלבשי ש... אמר לו, תורה, מה הוא אומר? אומר, מה הוא אומר? הוא אומר, כי תקראי בפוח עיניך לשווא תתייפי. אתה מבין שאני מכוער להשם? הקדוש ברוך הוא רואה אותי בתור חיור, הקדוש ברוך הוא אומר לי, תפסיק לי לחשוב שאתה מכוער בעיניי. אמר רבי מאיר, הבנתי, תן לי הזדמנות אחרונה ואחרונה. אמר לו, אחרונה רבי מאיר, אחרונה. קראו לתינוק אחר מבית מדרש אחר. ואמר לו רבי מאיר, מאיר אני, ותן לי עוד הזדמנות אחת. אומרת הגמרא, לא הזדמנות אחת. אלישע בן אבויה הלך איתו לעוד 13 בתי כנסת. וכל תינוק אמר לו פסוק אחר, שרמז לו שאתה אחר, אתה קדוש ברוך הוא, לא רוצה אותך. הרים ידיים רבי מאיר. אמר לו, בסדר, את החלק הזה סיימנו. אבל אני איתך לא סיימתי, אני רוצה עוד הזדמנות אחת. פסח שני. לא מרים ידיים. אני רוצה עוד הזדמנות, יש פסח שני. אין חג בעולם שיש אותו פעמיים או פסח, או יש אותו יעני שני. פסח יש שני. למה? בפסח מתנקים. בפסח מעיפים את החמץ, את התרומה, את כל הקליפה, את כל הסתרה האחרה. אני יודע, יש פסח שני, סימן שלכל בן אדם יש את ההזדמנות השנייה, וגם אם הזדמנות 2000, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך. אלישע, אומר לו, רבי מאיר, חלס. אמר לו, אחרונה, תשמע אחרונה. קרא לתינוקות בית רבן ואמר, תגיד לו פסוק. הילד מגמגם, אמר לו את הפסוק, ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקי ותישא בריתי על אביך. אמר לו, שמעת מה הוא אמר? אז כן, רבי מאיר, כבר לא יודע מה להגיד לו. תשמעו מה שמע אלישע בן אבויה. שמו, מה הפסוק?
ולרשע אמר אלוהים. הוא לא אמר לו רשע. אלישע מה שמע? ולאלישע אמר אלוהים אל ספר חוקיי. הילד מהגמגום יצא לו ולאלישע. במקום להגיד לרשע, יצא לו ולאלישע. אמר אלוקים אל ספר חוקיי. אמר לו, עכשיו שמעת באוזניים שלך שהשם לא רוצה אותי. אומרת הגמרא, אלישע נפטר, אלישע בן אבויה, רגע לפני שנפטר, בא אליו רבי מאיר ואומר לו, רבי ומורי, שוב רגע, רגע אחד לפני מיתתך. אומר הרב עובדיה ברטנורה, שאלישע בן אבויה במיתה, ברגע האחרון שלו, ערער תשובה. ויצאו לו דמעות מהעיניים של ערעור תשובה, וככה נפטר. אמר רבי מאיר, לא ויתרתי, ופסח שני עד הרגע האחרון עם רבי מורי קיימתי. הדמעות של אלישע בן אבויה העידו שברגע שלפני שיצא ופרחה נשמתו, הדמעות שלו העידו על תשובתו. הגמרא בגיטין, מביאה הגמרא בגיטין, דבר שאני קראתי אותו, תמיד קורא אותו ואני מתרגש. הגמרא בגיטין אומרת, הלך רבי מאיר לקברו של אלישע בן אבויה. והתבשר לרבי מאיר שהרף שלו לא נכנס לא לגן עדן ולא לגיהנום. שנאמר, ועל שמירת מצוותיי ששמר זה, איך הכניסהו לגיהנום? ועל שכפר זה, איך הכניסהו לגן עדן? היה תלוי. אמר רבי מאיר, במילים האלה אמר, וכשאני אמות, אהלה עשן מקברו של אלישע בן אבויה, כדי שהעשן יצא מהגיהנום שלו, שבזכות שיהיה בגיהנום יהיה לו חלק לעולם הבא. אם אני יודע שנכנסתי אותו לשמה וינקו אותו על הפשעים והחטאים שלו, סופית ינקו אותו, יהיה לו חלק לעולם הבא. אומרת הגמרא, ומאה שנים אחרי זה בא רבי יוחנן, ומאה שנים עלה עשן מהקבר של אלישע בן אבויה. מאה שנים עולה עשן מהקבר שלו, ורבי יוחנן אמר, כשאני אמות, ועלה לשמיים, אחבה את העשן של אלישע בן אבויה. ואחרי מאה שנה נכבה העשן מעל קברו, ואלישע בן אבויה זכה לחיי העולם הבא. על מה? על שהרב שלו לא ויתר על הזדמנות שנייה, עד שנייה לפני שעלה לשמיים. לא ויתר. אני לא מוותר, רבי ניר. לא מוותר. אני עד הסוף נלחם על יהודי. עד הסוף אני נלחם על כל יהודי. עכשיו שיעור כזה תורה, זה להוכיח לכולנו שצריך ללחם על כל יהודי. ולאלה שחשבו שאין להם סיכוי להתקרב, או השם לא אוהב, השיעור הזה בשבילו. השם רוצה כל יהודי. אתה נראה לי מתוק מדבש, לך צא, תראה אחד שהרי התרחק, תקרב אותו. אגיד לך, לא, אני לא, אני לא, תגיד לו, אתה כן. לא, אני לא, אני לא, אתה כן. אבל אלוקים, אלוקים יסלח. אבל לא רוצה, רוצה. למה? גדר רבי מאיר. זה הילולת רבי מאיר. פסח שני. הזדמנות שנייה לכולם. למה? השם רוצה את כולם. סתכל קדימה. סתכל קדימה, סתכל אחורה. אלישע תמיד הסתכל אחורה. תמיד, תמיד אחורה. תמיד אחורה. יש גמרא בירושלמי על זה. שהיה ביניהם ויכוח. דרשו אחד עם השני. אמר לו, רבי מאיר, מה דרשת שם? אומר לו, דרשתי על הפסוק, טוב אחרי דבר מראשיתו. אמר לו, מה זה אומר הדרשה שדרשת? אומר רבי מאיר, הדרשה הזאת אומרת שטוב הסוף יותר מההתחלה. אמר לו, ומה הכוונה? אומר, אם בצעירותך למדת תורה ולא קיימת, אבל בסוף בזקנות למדת וקיימת, עדיף. היית צעיר למדת, זה דבר יפה, אבל לא קיימת. בסוף למדת וקיימת, זה הכי יפה. אומר רבי מאיר, בהתחלה אתה היית עשיר ואז נפלת מנכסים.
עדיף, אומר רבי מאיר, מה עדיף? שבסוף החיים תהיה עשיר. שבהתחלה תיפול מהנכסים, בסוף תתעשר. עדיף מאשר שתהיה עשיר ואז תיפול. אומר, כך דרשת? אומר, כך דרשתי. אומר, מה אתה רוצה שאני אבין את זה? אומר, שתבין שטוב עד אחרי דבר מלשיתו. זה שנפלת, נפלת. אבל עדיף בסוף שתקום. זה מה שנשאר. אמר לו, איי, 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 ולא ככה אמרו השוכבים באפר. לא ככה אמר רבי עקיבא. רבי עקיבא שדרש את הדרשה, אמר, טוב אחרי דבר מרשיתו. שטוב לאלה שבאחרית, בזכות ובגלל הראשית. שאם ההתחלה שלך הייתה טובה, עכשיו גם הסוף שלך יהיה טוב. ואתה אומר לי שאם ההתחלה הייתה רע, לפחות שהסוף יהיה טוב? אומר לו, כן. הוכחתי לך. היית חילוני כל החיים, בסוף חזרת בתשובה, תזכר בתוך חוזר בתשובה. מאשר שכל החיים היית בתשובה, בסוף חוזר בשאלה, זוכרים שחזרת בשאלה. כל אחד פה שיקבל 70 שנה מהשם מתנה, אם יגידו 65 עניות, 5 עשירות בסוף, או הפוך, 65 עשירות או 5 עניות בסוף, מה כולם בוחרים? 5 עשירות בסוף. למה טוב אחרי דבר מרשיתו? אומר רבי מאיר מבטולו, מפה אתה לומד שהזדמנות שנייה יש לכל אדם. ועדיף מאוחר מאשר אף פעם. תחזור בתשובה. אמר לו, הראשית שלי רעה. אתה יודע את הסיפור של אבא שלי עם התנאים, עם האש. אבא שלי אמר, אם זה הכבוד של התורה, אני רוצה בן כזה. אתה יודע, אני מההתחלה שלי רע. אמר לו, צא מהרע, אתה מסתכל אחורה, מסתכל קדימה. יש אנשים לצערי תקועים עד היום ברע. עד היום תקוע איך אבא שלי השפיל אותי, איך אבא שלי עזב אותי, איך אמא שלי נטשה אותי, איך גדלתי בלי אבא, איך אבא שלי הכה אותי, איך דוד שלי זה היה וזה עשה לי, וזה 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 וזה, וזה ככה, אנסו לי את הנפש, רמסו לי את הכבוד, כל החיים הוא חי את האחורה. אומר רבי מאיר לאלישע בן אבויה, אתה מבין מה הבעיה שלך? אתה חי את האחורה. אתה חי בהאשמה שאבא שלך ביקש אותך לשם כבוד. אתה חי בהאשמה שתמיד מישהו אשם. תבין, זה הראשית. החשוב זה אחרית. קום על עצמך. עכשיו השם רוצה אותך. רבותיי, פסח שני. רבי מאיר בעל הנס. הזדמנות שנייה. גם אם קוראים לה הזדמנות 7,000. היא תמיד הזדמנות שנייה. עד הרגע, כל עוד אתה חי. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. תחזרו בתשובה, אומר רבי מאיר. אתם חורגים פה את המולדת, את ההילולה שלי? אני שמח. אבל אם יש דבר שאני הכי שמח בו, זה שלכל יהודי יש עוד הזדמנות שנייה. תחזרו בתשובה. תחזרו בתשובה. אל תתעסקו בעבר, חלס, העבר מת, היה. הלוואי נבין את זה, העבר היה מת, נגמר. טוב אחרי דבר מרשיתו. היה מת, מה זה? אם תתעסק בעבר, לא תצא קדימה. תסתכל קדימה. קהל קדוש, אני מודה לכולכם שהייתם. אני מודה לכל הגברים פה המתוקים שישבו והקשיבו, לכל הנשים הצדיקות מאחורה שהקשיבו, לרבי ניר, לרבנית סימה, לכל אחד ואחד שיש לו חלק בשיעור הזה. הבאנו פה לבקשת המזמינים 40 ספרים מאוד יקרים ככה, שבאמת בן פורת נקראים בגובה העיניים לשמירת הצניעות, הקדושה והטהרה, שהכל מתחיל מהעיניים. הבאנו פה תליתות קטנות בהזמנת המזמינים, מי שרוצה לקבל על עצמו תלית קטנה ואין לו, תלית קטן ואין לו, באהבה יקח. מי שרוצה ספר בגובה העיניים, ספר מתוק מדבש, ערך, יקר ערך בעם ישראל. מי שרוצה, ייקח גם באהבה מתנת המזמינים של הערב. קהל קדוש, רק דבר אחד, אתם עכשיו הולכים לאכול, ועוד מעט יגיע פה, הרב יגאל כהן מגיע, זכיתם בית שמש שמגיע הרב יגאל כהן, שמקרב אנשים לתורה ולקדוש ברוך הוא. אני, לפני שככה מגיע הרב, אני, אתם עכשיו תסעדו ולסובה בעזרת השם. הרב נמצא? בוא, כולנו בעזרת השם. קודם כל, לפני שהרב ייכנס, תקבל אותו באהבה ובברכה. אני רוצה להגיד לכולכם, תודה על ההזמנה. תכף נברך את כולם. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 050-6322-263, רוצה להודות לקהל בבית שצפה בנו בלייב, להודות למזמיני הערב ולקבל כולנו בעזרת השם. בברכה את הרב יגאל כהן, באמת איש יקר בעם ישראל, מקרב ומחזק לבבות ישראל, להביא לו שבשמיים בכבוד. אנחנו מקדישים את זה.
נברך את השמות אל הרב יברך. כן, כן. הרב ניר, אולי שהרב יברך, מה אתה אומר? לא, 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 הרב יברך. הרב יברך, הרב יברך. לא, הרב, הרב. חבוד, חבוד. הרב נתן עכשיו דברי תורה. לא, לא, קטן בפני דבר. לא, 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 בכבוד. אני לא... לא, לא רואי, לא רואי. אולי שני הרבנים. לא, לא, בפני הרב יגל, לא רואי. לא, לא, בכבוד, בכבוד. לא, לא רואי לפני הרב יגל, מחילה. מחילה, עם כל הכבוד, קטן בפני גדול. אני מתכוון לזה, קטן בפני גדול. לא, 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 חס ושלום. תלמיד בפני רבו. חס ושלום, בכבוד, הוא לא יגיד. זה מבייש אותי. אז השם ישמור אותם. חיים טובים וארוכים. ברוכים תהיו כולם. תודה רבה לרב רונן שאולו ויקר ואהוב. השם יזכה אותו להגדיל תורה ולהדירה מתוך בריאות ושלווה ארוך. ימים ושנות חיים יוסיפו לו, אמן כן יהי רצון. אמן.